ואנחנו ממשיכים בלימודנו המרתק והקבוע בספר הקדוש אורות. בחלק הנקרא ארץ ישראל פסקה ח' עמוד י' ב'. עמוד י' ב'. בתוך הלב פנימה. בחדרי טהרתו וקדושתו. מתגברת השלוות הישראלית. הדורשת בחוזקה את ההתקשרות האמיצה והתדירה של החיים אל מצוות השם כולם. מה אומר הרב? מה זה בתוך הלב פנימה? הפסיכולוגים קוראים לזה התת מודע. ייתכן שמדובר על משהו יותר עמוק מהתת מודע. כן, במקום בלתי צפוי כלל. דבר שנמצא במעמקי הנפש הישראלית, אבל באופן גלוי לא רואים את זה. למשל אומרים, ועמך כולם צדיקים. כן? לא יודע, אני מכיר הרבה יהודים, חלקם צדיקים, חלקם לא. אז איך אתה אומר, ועמך כולם צדיקים? נכון? שאלה טובה, לא? התשובה היא, תלוי באיזה מישור אתה מדבר. במעמקי המעמקים, צדיק. בגלוי, רשע. בסדר? מה שהרב כאן אומר, שבתוך הלב פנימה, בחדרי טהרתו וקדושתו, מתגברת היא השלוות הישראלית. עכשיו נשאלת השאלה, מה הרב כאן חידש? וכי לא ידענו? וכי לא ידענו שבמעמקי הנשמה של היהודי יש טהרה וקדושה? גם אם הוא מקולקל מאוד. מה הרב כאן רוצה לומר? הוא מדבר לא על דבר שהוא אמת נצחית, הרב מדבר על משהו שרואים בתקופה שלו. מהי התקופה של הרב קוק? התקופה של הופעת הציונות החילונית. כן, הציונות החילונית היא חילונית. השאלה היא למה? אז אפשר להגיד שהציונות, הרי הציונות זה דווקא דבר מפתיע, נכון? זה קיום דברי הנביאים. הנביאים סיפרו לנו שאנחנו עתידים לחזור אל המקום הזה ולהקים בו ממלכה. מצד שני, אלה שהנפשות הפועלות, לכאורה לא רוצות לשמוע אל דברי הנביאים עצמם. מעשה ברב יהודה אשכנזי, שכומר אחד אמר לו, שזה מאוד חבל שהחלוצים בארץ ישראל אינם דתיים. כי הרי הם מקיימים את דברי הנביאים. ענה לו הרב, להפך. אם הם היו דתיים, היית אומר שהם מקיימים את דברי הנביאים, כי הם מאמינים בזה. אבל הם לא מאמינים בזה, והם מקיימים את דברי הנביאים. סימן שזה יד השם. זאת ההשגחה. מה זה? על? על המוסות. כן, נכון, נכון. זאת אומרת שיש תהליכים שהם יותר חזקים מן המודע של האדם. הוא נתון בתהליכים האלה, בעל כורחו. אבל כאן הרב מחדש חידוש נוסף. זה לא רק שהקדוש ברוך הוא מביא את הגאולה שלו על ידי מי שהוא רוצה, בכל הקדוש ברוך הוא עושה שליחותו. כן? אבל אם זה נכון רק, אם זה רק זה, אז זה אומר שהחילוני נורא מסכן. סך הכל הוא היה רוצה משהו אחר, הוא רוצה המבורגר, והקדוש ברוך הוא אומר לו תביא גאולה. יש איזה קרע בין השאיפות שלו לבין השאיפות האלוהיות. לפי הרב קוק זה משהו אחר לגמרי. לפי הרב, המגמה של החילונות היא להגיע לקיום המצוות באמת, ולא קיום המצוות כפי שהוא מצוי עתה, עם שרידי גלותיות הדבקים בקיום המצוות. ולכן על מנת להשתחרר מן הקליפה שדבקה במצוות, מרגיש הדור צורך לפרוק מעליו את עול המצוות, כדי לקבל את המצוות באמת. כן? זה מה שבעצם כאן מתרחש. במילים אחרות, הקדוש ברוך הוא קבע איתנו דייט. המצוות מה? מה זה המצוות באמת? אני אסביר. האם המצוות הם מעשים דתיים או מעשים לאומיים? מה אתה אומר? זה שאלה. מה בעיקר? מה שבעל פה.
השאלה האם זה, אני שאלתי שאלה פשוטה, האם המצוות זה בעיקר מעשה דתי או בעיקר מעשה לאומי? לאומי, נכון? עכשיו, התפיסה הגלותית מבינה את זה? לא, לכן יש שחרור מזה. עכשיו, אני אשאל אותך שאלה נוספת. המצוות זה מעשים לאומיים או מעשים אוניברסליים? אוניברסליים, נכון? זאת אומרת שגם מי שמקיים את המצווה מסיבה לאומית, שזה כבר יותר טוב, אבל זה עדיין, הוא לא תופס את מהותה של הלאומיות שהיא אוניברסלית. שאלה הבאה, האם המצוות, סליחה שאני שואל שאלות נוספות, כן? Okay. האם המצוות זה מעשים אוניברסליים או מעשים אלוהיים? אלוהיים, זה עוד יותר כולל. זאת אומרת, זה בסופו של דבר צריך הרחבה של הכלים. כל זמן שאני חושב שאני מקיים מצוות תפילין כדי לזכות לחיי העולם הבא, כדי שלי יהיה טוב בגן עדן, אז זה קטנות. כן, מה אתה רוצה? זכיתי בחיי הקצרים לראות אנשים שאין להם כלי לקבל את השפע שיש לנו מן השמיים. נכון, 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 נכון. אז זה בדיוק העניין, כן. אז זה בעצם מה שכאן הרב אומר, שהמהפכה הזאת, המהפכה החילונית, היא בעצם בתוכיותה מונעת על ידי יסוד של קודש. נכון? אלא מה? זה מופיע בהתחלה בצורה של שברים. מה אתה רוצה? היה משהו בקודם, לא זוכר, זה יבוא. כן, מה אתה אומר? מה שלא הבנתי עדיין זה המצווה הפרטית, גם פועלת אוניברסלית, גם משהו שאתה לא, אבל השאלה היא, האם אני מודע לזה? למשל, בואו ניקח את הדוגמה הפשוטה, הנחת תפילין. הנחת תפילין, אפשר להגיד, כמו שכתוב ברמב״ם, נכון? אני מניח תפילין, כי על ידי כך אני מתמלא ביראת שמיים. הרמב״ם אומר, אדם שמניח תפילין ולבוש עם ציצית, הוא מתמלא ביראת שמיים. כך כותב הרמב״ם. אז אני אגיד, אז מה הטעם של מצוות תפילין? יראת שמיים, זה דבר פרטי מאוד. אני מתמלא ביראת שמיים, מי שלא הניח תפילין לא מתמלא ביראת שמיים, זה נוגע לי. אם אני מסתכל בתורה, מה הסיבה של הנחת תפילין? יציאת מצרים, נכון? יציאת מצרים זה מעשה של שחרור האומה. זה משהו לאומי. אז אני בזה שאני מניח תפילין, אני מנציח את זיכרונה של יציאת מצרים, דיינו של השחרור הלאומי. כן. אז זה כבר לאומי. האם אני מעמיק יותר? מה כתוב בפרשת כי תבוא? וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך. כל עמי הארץ, אז זה משהו אוניברסלי. זה בכלל לא בשביל עצמי ולא בשביל האומה שלי, אלא זה בשביל העולם כולו. זאת אומרת, זה אפשר אם כן להעמיק במצוות, להבין על מה מדובר. אני זוכר שלפני כמה שנים, אני הוזמנתי על ידי קבוצה של אנשי כנסייה, שביקשו ממני שאני אבוא לדבר איתם. תלמיד חכם גדול אמר לי, לך דבר איתם. אז הלכתי ודיברתי איתם. על מה רציתם שאני אדבר איתכם? שאלתי. אמרו לי, כבוד הרב ידבר איתנו על המשמעות הדתית של יום העצמאות. אמרתי להם, אני מצטער, אני לא יכול. כי אין משמעות דתית ליום העצמאות. כשם שאין משמעות דתית לחג הפסח, או ליום השבת, או לכל מצוותיה של היהדות, כי כל המצוות של היהדות הם מעשים לאומיים. ולא דתיים. זה היה, הייתי אומר, התנגשות חזיתית. לא, כי צריך להבין, הנצרות בהחלט תופסת את המצוות כדתיות, כדתיות בלבד. ואילו היהדות, וישכה לגוי גדול. כן, זה אומה. יש לזה גם השלכות הלכתיות, למה שאני אומר. כן, ודאי, השלכות הלכתיות. כן. בין דת ללאום, אני אסביר. טוב מאוד שאתה שואל. זה בשתי נקודות. בוא נגדיר דת, בוא נגדיר לאום. בסדר? דת זאת תנועה נפשית שמתחילה מלמטה כלפי מעלה. אני משתוקק לריבונו של עולם. זה נקרא חוויה דתית. המרכיב השני, שזה נוגע לי כפרט. למשל, הדת מבטיחה לי שאם אני אקיים את המצוות, אני מקבל שכר טוב בעולם הזה, בעולם הבא. זה שני המאפיינים של דת, שזה ממטה למעלה וזה פרטי.
הדת לפעמים שואפת שהרבה פרטים יאמצו אותה. מיליוני פרטים, מיליארדי פרטים יאמצו אותה, וזה פרטים. מה עם הפוליטיקה למשל? פוליטיקה מחוץ לדת. איך אומרים? אל תערב לי דת בפוליטיקה. הלאומיות זה בדיוק הפוך. זה נוגע לכלל, וזה ממעלה למטה. זה בא מנשמת ישראל העליונה, וחודר עד הארציות. בדיוק הפוך. כך שדתיות ולאומיות הם אנטיתזה כמעט. נכון? כן. למשל כשאתה מקיים מצווה, זה אומר אשר קידשנו במצוותיו, קידשנו כולנו. ולכן אני עכשיו נותן לולב. כן? זה מתחיל מהכלל. בתוך כך פונה לפרט. כן, מה אתה אומר? הגדרה של לאומיות זה לאומיות של המאה ה-19 או שזה משהו שזה... זה שאלה מעניינת. כן. יש טוענים שכל הדיבורים של הרב קוק ותלמידיו על לאומיות, זה בעצם הלאומיות של המאה ה-19, ההגליאנית וכדומה. כן. אבל אני שואל אותם, כל הטוענים כך, מה הם יעשו עם פסוקים שנכתבו לפני המאה ה-19? כגון ואשכה לגוי גדול, או אשר בחר בנו מכל העמים. מה יעשו עם כל זה? כן. בוודאי. אתה צודק, אתה צודק. המושג של לאומיות בעם ישראל הוא שונה. כן? בעצם יש באיגרתו של הרב קוק אל הסופר שי הורוביץ. הוא מסביר לו שהוא לא הבין מה זה עם ישראל. הוא אומר, עם ישראל נקרא עם משום שכל הקיבוצים האנושיים נקראים בשם הזה. אבל בצד האמת, אנחנו לא עם, אנחנו איזה נשמה עליונה שהיא מתהלכת לה בעולם הזה. לצערי, אינני רואה, ידעתי שאתה תתחיל לקשות שם, לצערי, אינני רואה כיצד הגדרת המצוות כמעשים לאומיים וכל שכן אוניברסליים עומדת בפרמטר ההלכתי. אמנם זה נשמע בומבסטי, אך חסר לי השורש והענף. האסמכתאות אינן חד משמעיות, רופפות ומשתמעות לכמה פנים. קושייתך, אדוני היקר, היא בבחינת עדות שהיא אתה יכול להזימה. כלומר, אם אתה לא אומר מדוע המקור שהבאתי איננו משכנע, אני לא יכול להתייחס לזה. תגיד, זה לא משכנע, זה לא טענה. תביא הוכחה. אבל עד כמה שאני יודע, הקדוש ברוך הוא בחר בעם, ולעם הזה הוא נתן תורה. ולא להפך. קודם כל, עשה אותנו בני אברהם, יצחק ויעקב. הרי כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה, תשמע, בוא נחסל אותם ככה, תשמע, נשלח להם כמה טילים על הכיף כיפה כשהשמיד אותם וזה, ואתה תהיה לגוי גדול. כן? זאת אומרת, מה ההצעה של הקדוש ברוך הוא? בוא נגמור עם עם ישראל, עם ישראל יחזב, ואתה תקים דת. מה אומר משה? זכור לאברהם, ליצחק וליעקב. מה זה אברהם, יצחק ויעקב? זה האומה. אם זה לא, איך אומרים חזל? כיסא של שלושה רגליים שאינו יכול לעמוד, איך יעמוד על רגל אחת? זאת אומרת, אתה לא יכול להעמיד את כל היהדות כולה, יסוד דתי. אני רוצה פה להוסיף יותר מזה. נראה לי ששאלתך, גלעד היקר, אני מאוד מעריך את הידענות שלך, אבל צריך להבין פה משהו. הקושי שלך לקבל את היסוד האוניברסלי או הלאומי של היהדות, זה משום שאתה מזהה את האלוהות עם הדת. וזה הרי לא נכון. הקדוש ברוך הוא לא ברא את הדת. איך אמר פרנץ רוזנצוויג? אלוהים לא ברא את הדת, הוא ברא את העולם. כל זה יד השם. ויש גם ביטוי דתי לאלוהות. בסדר? אז כך שאני חושב שאני צודק, והאמת היא שאפשר גם לראות את זה אצל, גם אצל בעלי הקבלה וגם אצל בעלי הפשט. כן? עבור הרמב״ם, כן, אפשר לראות בהרבה מאוד מקומות שהוא מתייחס אל עם ישראל כאל ישות מדינית. אפשר להביא כמה ראיות לזה. וכמו כן, ודאי בקבלה, ששורש נשמת ישראל, הלא הוא ספירת המלכות, כן, שמשם משלשלים כל נשמות ישראל. והמלכות, כמו שאני יודע, הפירוש הפשוט של המילה מלכות זה פוליטיקה. בסדר? טוב.
אבל אני חושב שגם אתה כל בוקר אומר אשר בחר בנו מכל הדתות. לא. אשר בחר בנו מכל העמים. ונתן לנו את תורתו. זה פשוט. טוב. בואו נמשיך. אז אם כן, כן אומר הרב, דבר מאוד מעניין. בתוך הלב פנימה, בחדרי טהרתו וקדושתו, מתגברת היא השלהבת הישראלית. הדורשת וחוזקה את ההתקשרות האמיצה והתדירה של החיים אל מצוות השם כולם. מה זה התקשרות אל מצוות השם? לצקת את רוח השם, רוח ישראל, המלא, הכללי, הממלא את כל חללה של הנשמה, בתוך כל הכלים הרבים המיוחדים לה. להביע את הביטוי הישראלי המלא בהבלטה גמורה, מעשית ואידיאלית. כן. האם זה חייב להיות עם משבר? כמעט בלתי נמנע. לא הייתי אומר שזה מוחלט שזה בלתי נמנע, אבל כמעט בלתי נמנע. ודאי כשמדובר במדרגה של ציבור שלם. במיוחד אם הגלות הייתה ארוכה. אני אביא דוגמה פשוטה. למה תוקעים בשופר במוצאי יום כיפור? מישהו יודע? במוצאי יום הכיפורים תוקעים בשופר. למה? זכר ליובל, נכון? הרי תקיעת שופר מוזכרת בתורה במפורש ביחס ליובל, לא בראש השנה, בראש השנה למדו את זה מגזרה שווה, אבל כתוב, ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארציכם, ואז זכר לדבר הזה אנחנו תוקעים בשופר במוצאי יום הכיפורים. שאלתי, כאשר היובל נהג והיו תוקעים בשופר, המעשה הזה, האם הוא היה מעשה פולחני? בוודאי שלא, הוא היה מעשה עם השלכות על כל סדרי החברה כולם. שחרור העבדים, חזרת הנחלות איש לנחלתו. בקיצור, זה השפיע על כל המחזור הכלכלי כולו. גם השיקולים של הכלכלנים, של מלך ישראל, היו מושפעים מן העובדה שהיובל יהיה בעוד כך וכך שנים. זאת אומרת, זה משהו משמעותי בחיים הכלכליים, החקלאיים, הפוליטיים והביטחוניים של עם ישראל. זה מה שעשתה אותה תקיעת שופר. עכשיו, יובל בטל. אז מה עושים? זה הפך להיות איזה מין אמונה תפלה כזאת, שחייבים להגיע לנעילה כדי לשמוע את התקיעה. אתם מבינים? לאן נפלנו? אותו דבר לגבי תרומות ומעשרות. תרומות המעשרות, בתקופה שעמנו היה עם חקלאי, 97% מהאוכלוסייה היו חקלאים, והתרומות והמעשרות היוו 22% מן התוצרת, זה משהו משמעותי מאוד. גם זה השפיע מעמד הכהונה, מעמד הלוויה, המקדש, כל זה היווה יחידה גיאופוליטית משמעותית. מה נשאר מזה היום? אתה מביא כמה בננות מהשוק, אתה מחפש את החלק הרקוב, אתה לוקח שקית ניילון, אומר כמה דברי כישוף, ובחרדת קודש זורק את זה לפח. זה תרומות ומעשרות שהתורה דיברה עליהן? מה זה חס ושלום? זה הלכה. אבל זאת הלכה. חס ושלום אבל השאלה היא, לא, השאלה היא למה ההלכה אמרה לעשות את זה? כי מוכרחים למות. זאת אומרת, מה שפעם היה חי, ממשיך דרכנו בתקופה שאנחנו מתים. בתוך תקווה שזה יתחדש בעוד יותר גדול. זאת אומרת, זה שומר את הזיכרון, אבל זה לא העיקר. נכון, נכון. זאת אומרת, אנחנו בתרדמה. צריך להיות מודע לזה. עכשיו, יש מי שאומר, לא, זה העיקר. זה מה שנשאר, זה הסקית ניילון הזאת, עם דברי הכישוף. זה היהדות. זה לא נכון, זה לא היהדות. זה שארית. ברור, מה אתה אומר? כן, אז איך מזהים? כן, זה את התהליך, את המעבר, וגם כיום, במדינה יש את ההתפתחות, יש הרב בליטוש, שזה שדובר לאוניברסיטה, אבל יש קהלים רבים, ואנשים שלא מתפתחים. אז לא כולם מזה, בשביל זה, נכון. הזוהר אומר, פרשת בעלותך, שהמשיח יבוא כדי להחזיר את הצדיקים בתשובה. נכון? כי מי יכול להחזיר צדיקים בתשובה? הרי אם מדובר על רשעים, רשעים זה לא בעיה להחזיר בתשובה.
הרשע יודע שהוא לא בסדר. אז בא מישהו, מחזיר את הרשע בתשובה, עושה אותו צדיק. אבל הצדיק, הוא חושב שהוא בסדר. איך יחזור בתשובה? נכון? אז צריך בשביל זה את המשיח. כן? רוחו של משיח. כן? נכון? דיברת על גבורות מסודך, כשאר המצוות, מה העיקר? אתה יודע מה שצריך לעשות בשביל לדעת מה העיקר ומתפל? ללמוד. הכל, תימד כל התורה כולה, תדע. מה הבעיה? מה? אה? לא הבנתי. אז אני מסביר. העיקר זה ללמוד הכל. אני אסביר למה. לא, אני אסביר מה זה ללמוד הכל. יש מחשבה כזאת, שתלמיד חכם, הוא למד קצת תנ"ך, קצת משנה, קצת גמרא, קצת ש"ס, קצת פוסקים, קצת זוהר, קצת מוסר, קצת מזה, והוא חושב שהוא תלמיד חכם. לא, הוא לא מקיף. כי הוא בעצם התמקד בסוגיות מסוימות, ואז הוא לא רואה את ההיקף. ולכן, הרבה פעמים, אדם שנגיד למד 5 שנים מסכת בבא קמא, כל התורה כולה בשבילו זה שור שנגח את הפרה. ברור? אבל זה התורה. ודאי, שור שנגח את הפרה זה חלק מהתורה. אבל השאלה היא מה התורה בכללה אומרת. לכן זה חשוב ללמוד הכל. מה זאת אומרת? אם כבר אתה לומד חומש, כל החומש. אתה לומד משנה, כל המשנה. את הגמרא, כל השס. ברור? זאת אומרת, בכל דרגה שבה אתה נמצא בלימוד, צריך לא לאבד את ההיקף הכללי. גם אם אתה עכשיו לומד סוגיה ספציפית. אתה עכשיו לומד הלכות תענית דחויה. כן? סנדק בתענית דחויה. בסדר. זה טוב מאוד. אבל צריך שזה יהיה מתוך ההיקף, שתדע את המפה. הכל. זה בדיוק מה שאמרתי. צריך ללמוד כל התורה כולה. אם אתה אומר כל התורה כולה, אתה לא תועל לגבי מהותה. איך כתוב? משפטי השם אמת, צדקו. מתי? יחדיו. אבל אם אתה לוקח את משפטי השם, אתה לוקח חלק מהם, אז זה לא יחדיו, זה כבר לא צדקו. לא. אני אומר, בכל שלב ושלב צריך ללמוד הכל. לכן אם מישהו אומר, אני לומד תנ"ך עכשיו, בסדר, אז אני רוצה כל התנ"ך. או לפחות שתהיה השקפה כוללת, שתדע מה התנ"ך כולל. נגיד אדם למד רק ספר ויקרא. אז הוא חושב שכל התורה זה קורבנות. הוא גם לא יודע שיש במדבר. כן? ואז משהו מעוות באיזון, בתמונה שלו. היא לא מאוזנת. נכון. לכן, זה גם הסיבה למשבר. המשבר, חלק מהמשבר, זה בגלל שהתורה לא הייתה תמימה. הרי כתוב במפורש בספר תהילים, תורת השם תמימה משיבת נפש. משמע, מי שלומד תורה, יש לו סיפוק, נכון? משיבת נפש. והנה, אנחנו רואים אנשים שלומדים תורה ואין להם סיפוק. למה? כי התורה שלהם לא תמימה. היא לא מקיפה את הכל. היא לא נותנת מענה לכל התביעות של הנפש. כן. זה משהו אחר. אדם לומד תנ"ך, סליחה, אתה שאלת שאלה, האם אתה רוצה גם תשובה? יפה. אתה אומר כך, אדם לומד תנ"ך, הוא לא לומד גמרא, זה נכון. אבל התנ"ך זה התורה, נכון? זה התורה שבכתב, זה לא התורה שבעל פה, זה התורה שבכתב. אם אני אשאל את האדם, תגיד, מה זה תנ"ך בשבילך? והוא יענה לי, זה הייסורים של הצדיק. כי הוא למד את ספר איוב. נכון? אז הוא לא יודע שיש גם בתנ"ך דברי שבח, תהילים, נכון? זאת אומרת, אם אדם, כלומר כשאתה במדרגה של לימוד תנ"ך, ועוד לא הגעת למידה של לימוד גמרא, אתה לא הגעת לזה. אבל כשאתה לומד תנ"ך, אתה צריך לראות את ההיקף הכללי של התנ"ך. תהיתי? לא, לא עד הסוף, כי עד הסוף לא תגיע, אבל בכללו, כן. כן. ההיקף, זאת אומרת להיות שטחי ומקיף, זה בסיסי מאוד. צריך להיות שטחי ומקיף. אחר כך נכנסים לעומק. בסדר. למשל, סיפר לי הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, לפני שבוע וחצי, הוא סיפר לי שהזמינו אותו לדבר באיזה כולל, לתת שיעור. הוא ראה מה הם לומדים, מסכת נזיר. שאל אותם, תגידו, האם אישה יכולה להיות נזירה? אז אחד הביא ראיה מקצות, קצת החושן. השני דייק מהתוספות. השלישי עשה איזה פלפול, על פי רב חיים.
אחר כך הוא אמר להם, אתם יודעים שיש פסוק, איש או אישה, כי יפלין דור נדר נזיר? חבל, לא? זה פסוק, שאישה יכולה להיות נזירה. טוב, גם זה מקור. אבל צריך להיות רב ראשי לישראל בשביל להגיע לזה. איפה היינו? בתוך הלב פנימה, בחדרי טהרתו וקדושתו, מתגברת היא השלוות הישראלית הדורשת בחוזקה את ההתקשרות האמיצה והתדירה של החיים אל מצוות השם כולם, כולן, לצקת את רוח השם, שהיא רוח ישראל, המלא, הכללי, הממלא את כל חללה של הנשמה, בתוך כל הכלים הרבים המיוחדים לה. כלומר, פה אתם רואים את ההדגשה של הכוליות אצל הרב. להביע את הביטוי הישראלי המלא בהבלטה גמורה מעשית ואידיאלית. הרשפים, עכשיו איפה מוצאים את השלהבת הזאת? אז יש כמה סוגי אנשים. יש צדיקים. הרשפים מתגברים בלב הצדיקים. יקוד אש קודש יוקד ועולה. מי זה הצדיקים? אנשים כמו הרב קוק למשל, אצלם זה מאוד בולט. ובלב כל האומה, הוא בוער מימים ימימה. אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. זה תמיד ידענו. שאצל כל יהודי ויהודי, גם אם זה לא כל כך גלוי, שם זה נמצא. ועכשיו יש קטגוריה שלישית. ובלב כל רקנים שבישראל, ובלב כל פושעי ישראל, האש בוער ויוקד, לא בפנימיות, אלא בפנימי פנימיות. צריך לחדור עוד. ובכללות האומה, כולה, כל חפץ החירות וכל תשוקת החיים. מה זה חפץ החירות של כללות האומה? מה זה חפץ החירות של כללות האומה? הציונות. הציונות, פשוט. זה נקרא, כל חפץ החירות וכל תשוקת החיים, כל תשוקת חיי הכלל והפרט, כל תקווה של גאולה, רק ממקור מעיין חיים זה, הם נובעים. כלומר, הקדוש ברוך הוא קבע איתנו דייט, לא זוכר עכשיו, והוא אמר, אני רוצה לפגוש אתכם, בואו נעשה את זה בארץ ישראל, במדינת ישראל. כן? אז הקדוש הוא עושה את שלו, אנחנו עושים את שלנו, נפגשים. רק לא לפספס. כן. יובהר, אין לי כל ספק בדבר הממד הלאומי של העם עצמו, למפורסמות אין צריך ראייה, אפילו בדבר יהודו של עמנו בתור אומה אינני מטיל דופי. בעייתי היא עם האפיון של המצוות כביטוי גרדה של לאומיות. ויותר מזה, ייתכן שישנן מצוות שהן כאלו במהותן, אך אם נעבור על רשימת המצוות, נגלה כי הרבה מהן פונות לפרט. וכי מה עניין לאומה אם אעתה עלי צמר ופשתים עם לב, אם אקשור את נעל ימין לפני שמאל, או להפך? זה הבדל עצום. כן? הרי אם אתה לובש בגד מיוחד, אתה נבדל מכל העמים. אתה ניכר לעומת האומות, שאתה נראה אחרת מהגוי. זו קנאות לאומית. הרי בזכות מה נגאלו אבותם ממצרים? לא שינו את לבושם, אז לא היה להם ציצית, אבל היה להם לבוש מיוחד. אז ידעו, זה יהודי, זה מצרי. זאת הבחנה לאומית, זה היה לפני שקיבלו תורה בכלל. נכון? וכך לגבי כל המצוות, כולן. כן, הפעם הגיע איזה גר צדק לישיבת מרכז הרב, ויתרו היה שם עם התלמידים. אז אחד התלמידים שאל אותו, תגיד, למה הציצית? איך אתה מבין את זה? אז הגר הזה אמר, מה, אנחנו כל כך מיוחדים, ומה כל כך מיוחדת? ייתכן שלא יהיה לנו בגד מיוחד? אבל בדורותינו, אגב, יצוין שיש הלכה בהלכות תשובה. בהלכות תשובה כותב הרמב״ם, אדם שמקיים כל המצוות. כל המצוות. איך קוראים לזה אגב? צדיק. אין לו עבירה. אבל הוא מתנקר לאומה, הוא לא, הוא חי לבדו, כאילו אחד מגויי הארצות, הוא כאילו אינו חלק מכלל ישראל. מרגיש ניכור. מה אומר הרמב״ם על זה? אין לו חלק לעולם הבא. מה? זה מה שמצאת? להוציא מהעולם הבא? אחד, זה הוא צדיק, תראה איך, כן, כל המצוות, כן, אבל הוא לא מזדהה עם הכלל. זאת אומרת שההזדהות עם הכלל היא ראשונית. אבל בדורותינו לא יכול להיות חכם שכולל את הכל. הרי אפילו הרב עובדיה יוסף שהיה גאון של דורות לא הקיף את כל חלקי התורה, אלא בעיקר את חלק ההלכה. נכון? אז זה באמת חיסרון. אם אדם לא מקיף את הכל, אז הוא לא יכול לקחת אחריות על כלל ישראל. זה נכון. לכן צריך להקיף את הכל. מי אמר שאין כאלה? הרב קוק היה כזה. הקיף את הכל.
זה רב אברום שפירא, שהעיד על כך, שהרב קוק היה גדול בכל התחומים, לא רק בתחום אחד. זה נפקא מינה עצומה. כן, פעם היה הגאון הרדב"ז, רבי יעקב בן זאב ולובסקי, כתב לרב קוק, אתה מדבר ענייני אמונה עמוקים, קבלה, זה. אני די לי באמונה של הסבתא שלי. אמר לו הרב קוק, הסבתא של כבודו בוודאי הייתה צדיקה, ויש לה חלק בגן עדן עם כל הצדיקים. אבל כבודו יסכים שהאמונה של הסבתא של כבודו איננה מספיקה כדי להניג את כלל ישראל. זה הבעיה. אתה יכול להיות גאון בתחום מסוים, אבל אתה צריך להיות גאון בכל אם אתה רוצה להניג את האומה. יש לזה גם השלכות מעשיות אחר כך. טוב, בואו נמשיך. מה? יש עוד שאלה. זכויות היוצרים לקוריוז אודות הנזירה, נתונות לסיפור על המערם שיק ותלמידיו. מעניין, שמעתי את זה מהרב לאו, מה אתה רוצה? וכבר ידוע שיש כאלו שהוכיחו שמשה ואהרון היו אחים, מהקצות, שדן לגבי פסול קורבה, שאפילו משה אינו יכול להעיד לאהרון אחיו. זה נכון. זה באמת ראיה שמשה ואהרון היו אחים. כן? יש דיון בספר קצות החושן, מניין, מדוע אחים פסולים לעדות? כן? האם זה בגלל שלא מאמינים להם? או פסול עצמי? כן? אז הקצות החושן אומר, הראיה שזה פסול עצמי, שהרי אין לך יותר נאמנים בישראל מאשר משה ואהרון, ובכל זאת הם פסולים. כן? אז סימן שזה לא בגלל נאמנות. מכאן ראיה שהקצות הבין שמשה ואהרון היו אחים, ראיה שהם היו אחים. כן? בסדר. טוב, תודה בכל פנים על מסירת הידיעות החשובות על המערם שיק ותלמידיו. אגב, זה לא ראיה טובה מה שהבאת מהקצות? ראיה טובה. עכשיו אומר, כל תקווה של גאולה, רק אם מקור מעיין חיים זה, הם נובעים, כדי לחיות את החיים הישראליים במילואם, בלא סתירה ובלא הגבלה. וזאת היא תשוקת ארץ ישראל, אדמת הקודש, ארץ השם. כלומר, מדוע הרצל רוצה להקים מדינה בארץ ישראל? מדוע אחד העם רוצה להקים? כי הם רוצים לקיים מצוות. זה מה שהוא אומר. היית שואל את הרצל, תגיד, אתה מסכים מה שהרב קוק אמר? מה פתאום? לא מסכים. הוא סתם עובד עליי. הוא עובד עליכם. הוא אומר לכם שאני רוצה קיים, אני לא רוצה קיים מצוות. הרב קוק אומר, אני מבין יותר טוב ממך מה אתה רוצה. זה מרגיז, נכון? הפטרוניות הזאת. פטרנליזם קוראים לזה. כן, אבל היית שוקת ארץ ישראל, אדמת הקודש ארץ השם, שבה המצוות כולן מתגלמות ומתבלטות בכל חטיביותן. והתשוקה הזאת של הוצאת צביון רוח השם, של נשיאת ראש ברוח השם בעצם גדולתו, היא פועלת על הלבבות כולם, והכל חפצים להתאחד עמו, לטעום נעימות חייו, על כן אהבתי מצוותיך מזהב ומפז. האומץ שבלב, המראה לעולם כולו את גבורת האומה בשמירת צביונה, שמה וערכה, אמונתה ומסת נפשה, כלולו בתשוקת חיי האמת והחיים של המצוות כולן, שיהל עליה אור התורה בכל מילואו וטובו. בראשית רבה, וזהב הארץ ההיא טוב, שאין תורה כתורת ארץ ישראל. אז משמע שיש שני סוגי תורה. יש תורת חוץ לארץ, תורת ארץ ישראל. ואומר המדרש, אין תורה כתורת ארץ ישראל. זאת אומרת שיש פה התחדשות של יסוד כללי שמופיע בארץ ישראל דווקא, והוא גורם למעיסה זמנית של קיום המצוות. מובן? כל מה שהקונים דבר. אם ייפלא בעיני כל עומד מרחוק, איך אפשר שכל הרוחות אשר לכאורה גם מאמונה הם רחוקים, יפעם בהם רוח החיים בכוחו הפנימי, לא לבד לקרבת אלוהים כללית, כי אם לחיי ישראל אמיתים לכתבתן של המצוות בציור ורעיון בשירה ובפועל, אתה אומר לא רק זה שאותו קויפר אפיקוירס, לא רק שהוא יחזור להאמין באלוהים, אלא גם ירצה לקיים דקדוקי דקדוקים של הלכה. זה נראה לעומד מבחוץ דבר מופלא. אל ייפלא בעיני כל הקשור במעמקי רוחו, בתוך המקיאה של כנסת ישראל, ויודע את נפלאות סגולותיה.
כלומר, אם אתה יודע לראות את הדברים מבפנים, אז אתה לא בכלל לא מתפלא. פעם היה איזה תלמיד חכם אחד שאמר, הרב קוק היה אדם גדול, אבל אהבת ישראל שלו העבירה אותו על דעתו. ככה, מה? זה הרבי מגור אמר את זה? כן. זה לא הרב זוננפלד? הרבי מגור, נכון, כן. כן. הלכו וסיפרו את זה לרב צבי יהודה קוק. הוא דפק על השולחן ואמר, אבא זצל לא הייתה לו אהבת ישראל. אחרי שכולם התפלאו, אמר, היה לו עומק הבנה בנשמתם של ישראל. כלומר, זה משהו מדעי, זה לא משהו רגשי. אני אוהב את היהודים כי הם קרובי משפחה שלי, ואוי מאמת, אוי תת, כזה חמוד, בואו תחזור בתשובה, בואו תניח צילים. לא על זה מדובר, כן? רחמנות עליו, ממש לא ככה. אלא אצל הרב זה בעצם התבוננות מגבוה במעמקי נשמת ישראל, ואז הוא מבין את הדבר הזה. לכן אל ייפלא בעיני מי שמכיר את סודות האומה, כן. זה כתוב מפורש בגמרא. אפילו רקנים שבה מלאים במצוות קרימון. כתוב. אבל בפועל הם עושים עבירות. נכון. אז איך תביא את רבי יוחנן? רבי יוחנן אמר, אפילו רקנים שבה מלאים במצוות קרימון. אז עכשיו, אתה כבר לא מקשל הרב קוק, תקשל רבי יוחנן. אלא מה? אתה רואה שגם רבי יוחנן תפס את זה אחרת. רבי יוחנן מבין את ההבחנה שיש בין המודע של הפרט, לבין משהו קשור אליו מבחינה כללית. בסדר? כלומר, רבי יוחנן הוא לא שטחי, הוא רואה את הדברים בשורשם. אגב, זה שרבי יוחנן ראה את הדברים בשורשם, זה גם גרם לו כמה בעיות. אבל זה סוגיה אחרת. כן. מה? מה? המצוות זה ההתנהגות של היהודי בארץ ישראל. הייתי? אמונה זה מובן מאליו. בכל העולם כולו יש אמונה. כן? קיום מצוות זה בארץ ישראל. נכון? כתוב, לא? בספרי. למה צריך לקיים מצוות בחוץ לארץ? כדי לא לשכוח אותם בארץ. כן. מה התפקיד של המצוות הפרטיות? המצוות הפרטיות הן מוציאות אל הפועל את הקדושה הכללית שלנו. זה החדרה עד הפרט של היסוד הכללי. אני אתן לך דוגמה. אם אני גוי, חס וחלילה, ואני נמנע מלאכול עבר מן החי, מה אני משיג מזה? קדושה אישית. אם אני יהודי ואני נמנע מאכילת בשר בחלב, מה אני משיג מזה? קדושה כללית. הקדושה הכללית חודרת על הפרטיות שלי. בסדר? בהבדל. צלם אלוהים פרטי לעומת צלם אלוהים כללי, ציבורי. הייתי? כן, בבקשה. קדושה כללית זה קדושה של כלל ישראל, לא של כל ישראל. כלומר, הציבור זה לא אוסף כל הפרטים. עוד יהודי ועוד יהודי ועוד יהודי, אז יש לי כלל ישראל. ממש לא. אלא יש נשמת הכלל, והיא באה לידי ביטוי ביהודי הזה וביהודי הזה וביהודי הזה. היא לא סך של כל הפרטים, אלא היא מופיעה בכל הפרטים. אתה אפשרת על ההערה הכללית לחדור עד הפרט. לא. השורש הופיע יותר. חזקת את הפרט. נתתי ביטוי יותר חזק לכלל. יפה. יפה. כן, בבקשה. למה שהבח אומר, שכשאדם מניח תפילין צריך לכוון שזה זכר ליציאת מצרים. אתה לא צריך לחשוב שום דבר. כשאתה עושה מצווה, אתה עושה את המצווה. אלא כשאתה לומד עכשיו, אתה לומד מה הטעם של המצוות, זה ממילא מלווה אותך בעשיית המצוות. אבל אי אפשר לקיים מצווה וכל פעם לחשוב על הטעם שלה, כי אז אתה תצטרך יממה של 50 שעות. בבקשה. נכון, אבל לשם ייחוד השם, שאומרים שם כל ישראל. לא, אתה מתכוון לזה. לא, אתה לא צריך לקמת את המצח כשאתה עושה את זה. אתה צריך פשוט לחשוב ככה.
אין לו סך להיכנס ללחץ מדברים כאלה. כן, בבקשה. יש אנשים, סליחה כבוד הרב, אני לא מבין שהעמדת פתיחה שלהם היא קשה, למה שהם ינסו להבין את הכל אם אין לו את הבסיס והרצון? צריך חוץ מהרצון גם את היכולת, זה ביחד. נכון. יכולת השם בחפצו קשורה, כך כתוב בשיר הייחוד. טוב, זהו רז הגבורה, רוממות החיים, אשר לעד לא ייתמו, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי, אשר יעשה אותם האדם, וחי בהם אני השם. זאת אומרת שהמצוות עניינן להביא חיים, ולא להמית. מה זה ברור? אתה יודע שיש הרבה אנשים שחושבים הפוך. שהם חושבים שקיום המצוות זה כמה שיותר למות. כן? למשל, אני שומע, אנשים אומרים, אתה יודע למה יש חילונים? זה מנוחות. הם לא רוצים קיים מצוות, זה רק הם מחפשים נוחות. כשאני שומע דבר כזה, אני מרחם על האומר. אז זה סימן שאם הוא מקיים מצוות, לא נוח לו. היי, אומלל. נכון? כלומר, הוא חושב, אז אתה רוצה נוחות? אז תהיה חילוני. אם זה באמת מה שאתה חושב. כלומר, זה נורא שהאדם חי את המצוות, וזה לא מחיה אותו, זה ממית אותו. כן, בבקשה. כאילו, אני שמעתי גם אנשים שאומרים שזה פשוט יצר הרע, שהם נתנו לו ביטוי. זאת אומרת, אדם נמצא כל הזמן במאבקים נוראיים בין היצר הטוב לבין יצר הרע. אז החיים שלו גיהינם. זה גיהינם. אם אדם לא מסוגל לעשות שלום בין יצר הטוב ליצר הרע, אז החיים שלו זה גיהינם. מה זה ככה? לא, מה פתאום? זה לא ככה. זה ממש לא ככה. אלא זה עניין שלה, יש מהלכים נפשיים. כן, מהלכים נפשיים שאדם מתמודד עם יצר הרע, אז הוא צריך להיות גיבור. בסדר. זה שלב ראשון. אבל אי אפשר שזה יהיה לכל החיים. אם לא, אז האדם חי את כל ימיו במתח מתמיד. עדיף לו למות. כן? לא, לא, זה לא ככה. זה לא ככה. אני אקח משהו. לא, לא צריך להילחם. יש מה שנקרא רגלי עמדה במישור. הרגל זה החלק הנמוך של הגוף, נכון? לפעמים אתה יכול לקפל, לפעמים אתה יכול ליישר, נכון? רגלי עמדה במישור, כמו הישרה. מה זה רגל ישרה? מסביר הרב קוק. מצב שבו יש התאמה בין הכוחות של היצר הטוב וכוחות של היצר הרע, הם עושים שלום ביניהם, הכל בסדר. הרי כתוב, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך, אמרו בשני יצריך. אז אם כן, יצר הרע לא חייב להיות איזה אויב דמוני כזה עם כלשון וקרניים וזנב. הוא יכול להיות חבר שלך, יצר הרע. הוא על החטף שלך. אני אסביר. אני אסביר. למשל, יש... היית פעם בחופה, כן? שמת לב, בחופה יש איזה רגע שכולם שמחים. יש איזה רגע קצר כזה, אבל פתאום יש איזה שמחה עצומה שמתפרצת. מאיפה היא באה? שמעתי מהרב יהודה אשכנזי שהסביר כי החופה זה הרגע שבו מתברר באופן גלוי לחלוטין שהיצר הרע והיצר הטוב רוצים אותו דבר. וזאת ההוכחה שהעולם הזה הוא לא גיהינם. בזמן החופה רואים שהרצון של היצר הטוב והרצון של היצר הרע זה אותו הרצון. זאת אומרת שהעולם הזה הוא לא גיהינם. בסדר? עכשיו, החופה היא עדות לכך שמה שמתרחש בחופה יכול להתרחש בכל החיים כולם. מה שאדם אוהב לאכול. אוהב לאכול. אומר, תשמע, אתה צריך להיזהר, פרישות, לא להגזים, זה יבטל אותך מתורה. שבת, מצווה לאכול. אתה אוהב, רוצה לאכול הרבה? תאכל הרבה. אתה אוהב לישון? תשן הרבה. זה מצווה. אז זה כאן, דיני מתערין מינה. תלמיד חכם נקרא שבת. הוא יוצא את תלמיד חכם, זה כבר מושלם כל הזמן. אין לו המאבקים הפנימיים האלה. יש התאמה. גם הרב קוק אומר, שיח סוג כזה, מלחמות העולם, הטוב והרע. זה כאילו, הוא גם רואה את מלחמה. זה בעצם טובה אם רק כל יום ילחם ב... יש ספר של טולסטוי. יש ספר של טולסטוי, מלחמה ושלום. בסדר? זאת אומרת, מלחמה זה זמני. בסדר? עד מתי? לא, הרבה יותר מוקדם. אתה מכיר מישהו שלא מלחם?
כן. כן. הרבה אנשים. אפשר להיות שלם, ודאי. הצדיק מתהלך במנוחה בעולם הזה. אין לו מאבקים. מה זה אין לו מאבקים? זה לא שלא לפעמים הוא יכול לזהות את היצר הרע, אבל היצר הרע הוא חבר שלו. עובדים ביחד. אז אתה בבעיה. אז תגיע לדרגת צדיק והכל יהיה בסדר. אפשר לראות כמה זמן זה לוקח. מה? מעט מאוד. פשוט זה עניין של החלטה. הרי מה זה לחזור בתשובה? לחזור בתשובה זה הרגע של ההחלטה. הרגע של ההחלטה זה אפילו לא חלקיק שנייה. זה לא נמדד בזמן אפילו. אין דבר יותר קל מאשר לעשות תשובה. כן. בוקר טוב הרב. האם רב של קהילה, שמאוד מוסר את נפשו על קהילתו, אך הוא מאוד לא ציוני, האם אפשר להגדירו כאוהב ישראל את הקהילה, או שונא ישראל מי שלא בקהילה? נו, זאת שאלה פרובוקטיבית. אני לא רגיל לשאלות פרובוקטיביות. לא יודע איך עונים על שאלה כזאת. כן. טוב, איפה היינו? ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, אני אשם. להתהלך לפני השם, אגב, זה ההבדל בין מידת הקדושה למידת הפרישות, אלו, אתה שם, עם הכיפה. זה ההבדל בין מידת הפרישות לבין מידת הקדושה במסילת ישרים. שהאדם הפרוש, הוא מסביר שם הרמח"ל, הפרוש הוא נזהר מהעולם הזה. הוא כל הזמן רואה בו איום. לכן הוא צריך לצמצם את המרחב של החיים, כדי שהחיים לא יבלעו אותו. נכון? זה הפרוש. מה עם הקדוש? אומר הרמח"ל, קדוש אינו מאבקים. הוא עליי יניח צדיק ראשו, הוא משתמש בחיי העולם הזה, אכילה ושתייה וכל הנאות העולם הזה, וכל זה קדוש. למה? בגלל שמגמת דעת אלוהים אצלו ברורה. אז ממילא הכל מתעלה על ידו. בסדר? כן. בנותן עניין להזכיר את שלושת השלבים של הבעל שם טוב. הכנעה, הבדלה, המתקה. נכון, צודק אתה. כן, הבעל שם טוב הסביר שהמהלך של ההתפתחות של האדם זה שלושה שלבים. הכנעה, הבדלה והמתקה. ראשי תיבות. הא, הא, הא. נכון? נכון? מה זה הכנעה? בסמסום. ב-SMS. בסמסום? זה גם אצל אליבאבא, נכון? שפותח הסומסום. מה? כן, 40. 40 יקינו לא יוסיף. עכשיו, יש... ודלה יוסיף? יוסיף. אבל, אז איפה היינו? הכנעה, זה כוונה שבא יצר הרע אומר, אני רוצה שתחטא. כן? נותן לו בעיטה, הכנעה. לא נותן לו. אחר כך, אבל מה? הוא כל הזמן נלחם. אחר כך, הבדלה. באיזשהו שלב, האדם כבר נהיה במצב כזה שהוא נבדל מן החטא. אבל מה? הוא שילם על זה מחיר. מה המחיר? הידלדלות של כוחות החיים שלו. אחר כך יש המתקה. מה זה המתקה? מקימים לתחייה את כוחות החיים, ומתוך כך מעלים את הכל. ואז יוצא שאין יותר מאבקים, והכל בשמחה ובטוב לבב. כן. שתי קושיות. הדבר הראשון רואים שבמלחמה העולם תמיד מתקדם. אז מה אתה רוצה? אפשר להתקדם גם בלי מלחמה. אפשר? לא, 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 יש התקדמות בלי מלחמה, זה קורה. להתהלך לפני השם בארצו... השלמה זה המצב האידיאלי? השלמה, מה זה השלמה? ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. להתהלך לפני השם בארצות החיים, זו ארץ ישראל. כן, אז הוא אומר, אשר יעשה אותם אדם וחי, וחי זה המצוות. ואיפה החיים? להתהלך לפני השם בארצות החיים. זו ארץ ישראל, אומרים חז"ל. אם כן, הקיום של המצוות, הקיום האמיתי של המצוות בארץ ישראל. לכן, אם האומה החליטה לעזוב את הקיום הגלותי של המצוות כדי להתקדם לארץ ישראל, סימן שהיא רוצה את קיום המצוות באופן המחיה אותה. עד כאן, להיום. שלום.